התחלנו היום מאוד מאוחר, באיזה 40 דקות איחור עם כל הסיפור של מה שקורה עם ההפגנות הסגירה שלהם. ליאת, שלך. תודה רבה. אז אני אמשיך לגבי טשטוש צלקות, ועל השיטה שלי, שיטת הקמופלאז' היא בעצם הפיניש שכל מטופל או מטופלת צריכים. יש לנו בשנים האחרונות יותר ויותר מטופלות שיוצאות מהניתוח, חלום שהוא שם, אבל עם צלקת שמשפיעה על תחושת השלמות שלנו. בעצם השיטת הקמופלאז' היא בדיוק התשובה שהם חיפשו, וגם אתם. בעצם בשיטת הקמופלאז' היא שיטה פארה-רפואית מוכרת בעיקר בארצות הברית, באירופה. גדולי המנתחים משלבים את הטכנאית פארה-רפואית בטיפול פוסט-כירורגי, ובעצם הופכת להיות חלק בלתי נפרד מתהליך השיקום. באמצעות החדרת פיגמנט צבע לעור של המטופלת, בערך כשנה אחרי הניתוח, אני יוצרת טשטוש של צלקת עד לרמה של מיזוג טבעי עם העור הסובב. גם פה ניתן לראות, רק אני אציין שמצד שמאל של הגוף שלה היה קעקוע שמסגיר, מישהי מאוד מפורסמת, אז אני לא יכולתי להשאיר את הקעקוע. כשמדובר בצלקות אתם יודעים יותר טוב ממני שזה לא נגמר כשחותכים את התפר האחרון. יש לנו פה עולם שלם של אחרי של ניתוחים וצלקות שהן נראות פשוט לא טוב. אז איך בעצם זה עובד? יש פיגמנט שמוחדר לשכבת האפידרמיס, הוא בעצם דומה מאוד, השיטה היא מאוד דומה לקעקוע, אבל המטרה היא שונה לחלוטין. המטרה היא מדויקת, היא שחזור גוון העור המקורי של המטופלת. השיטה משלבת בעצם שתי פעולות במקביל. פעולת החדרת צבע, הקעקוע עצמו, ומצד שני המיקרולינינג הטבעי, הודות למחטים שמעודדות ריפוי, סינתזת קולגן ושיפור מרקם הצלקת, כפי שדוקטור נועם ציין קודם. מה היתרונות של הרופא המנתח? אז בעצם יש לנו פה צלקת של מתיחת פנים, ניתן לראות את ההבדלים, ממש כיסוי מושלם, התאמת צבע, כאילו המטופלת מרחה מייקאפ, אבל המנתח, כשמנתח שומע שוב ושוב את השאלה, מה קורה עם הצלקת? כשיש לכם פתרון פארה-רפואי בידיים, זה בעיקר שקופית למנתחים, זה בעצם כבר לא שאלה. יש פה סגירה, כי זה לא רק מענה אסתטי, זה חלק מהטיפול, וזה שיתוף פעולה שמחזק את המותג של המנתח עם הטכנאית הפארה-רפואית. לא מדובר פה בהמלצה אסתטית, יש פה פתרון פארה-רפואי משלים שמהווה את השלב האחרון בטיפול. בעצם יש לפיניש, את הכיסוי המושלם שלא יורד. מבחינת הפיגמנטים, ופיגמנטים של World Famous Inks, הם נבחרו בקפידה על ידי, הם עומדים בתקנים של ה-FDA וה-CE הבינלאומיים, הם כוללים תרכובות אורגניות סינתטיות בטוחות לשימוש, ויש פה עמידות לאורך זמן ואידיאליות לשימוש בקעקוע פארה-רפואי. הטיפול מתבצע בתנאים סבירים, כמובן אצלי בקליניקה ובהתאמה אישית לכל גוון עור. ניתן לראות פה, האדון הנכבד הזה זה איש שיוצא ונכנס מעזה. תתפלאו לשמוע שהוא היה שם מקאפ. כשהוא שם את הקסדה, הוא היה מוריד את הקסדה, המקאפ היה יורד לו. זה קצת מצחיק לשמוע את זה, זה גבר שהוא נכנס לעזה והוא שם מקאפ, אבל פשוט זה ישב לו. הוא לא, אי אפשר לשנות את התחושה, אי אפשר גם להתווכח עם תחושה נפשית. אז no more makeup. זה אחרי טיפול שלישי. על איזה צלקות בעצם, מה מתאים לטיפול? אז דוקטור שקד הוא עמית שלי שאת כל הצלקת הקלואידית או היפרטרופית שלו, אז הייתי מעבירה את המטופלות אליו, ואז הוא היה מחזיר אותם אליי אחרי שהצלקת הייתה מושטחת, כי אני לא יכולה לדעת צלקות עם גזעה. אבל כל שאר הניתוחים, בעצם מתיחות בטן, הגדלת חזה, קיסרי, כריתות שד, גוויות שטחיות, הסרת גידולים ועוד, במקרים מסוימים יש גם סימני מתיחה, אני הפיניש. אני שם כדי להשלים את המהלך שהרופאים בעצם התחילו.
אני אתן קצת כמה דוגמאות של לפני אחרי. בעצם יש פה כל אחד ואחת שהצלקת הרגישה להם, שברה אותם בעצם באיזשהו מקום, והם רוצים להרגיש תהליך של שלמות. אז יש לי פה צלקת של לפני אחרי, התאמת צבע כמעט מושלמת, ואגב, זה גם מטופל שחזר מתאילנד, אז הוא היה גם אחרי שיזוף, צריך רק לשמר את זה בקרם הגנה. ככה, הוא היה נראה לפני, עם כל צלקות הנקזים והצלקת עצמה. יש כאן סרטון, אתה יכול להפעיל את הסרטון אבל ממש לכמה שניות? כשבעצם אני מראה בסרטון שיש טשטוש כמעט מושלם של הצלקת עצמה, כולל של הנקזים. באמת שהתוצאה פה מדהימה. יש לי פה גם צלקת בתקרות בטן, שנה אחרי. הם יכולים, כמו שציינתי עם הבחור, כמו שציינתי עם התמונה הראשונה, כן, פה היה אחרי תאילנד בסרטון, ממש בסרטון אני העליתי את זה לאינסטגרם וציינתי. לא, הם צריכים רק למרוח את המקום בקרם הגנה. יש לי פה מתיחות פנים. גם פה אתה יכול לתת איזה שנייה שתיים של כבר בסוף. כן, כן, הטיפולים, בטח, הצבע עצמו הוא חודר לשכבה